באתי להכיר את בלומפילד החדש! אני עוד מורד. וברוך השם, לא ראית את הפועל מנצח את דרבי! את יודעת מה משולף לבלומפילד בעינייך? מה? שניכם עברתם שיפוט. איזה רע כל הפועל! ילד, לך. רגע לבורסה. רגע את הבורסה, וזה בול מתאים לכם. למה? הפועל זונה. אז אתה מאמין שהפועל תנצח? בטח שאני מאמין. אבל בדאודורנט לא. לא. שימו אולד ספייס. smell of wisdom אוהדות הפועל הכי שוות, למה זה? אנחנו הכי טובות, אבל מה, שוות עם אוהדי מכבי? לא! אתם רואים את האוהדת הכי שרופה של הפועל, אני רואה! סבתא של רובן עטר. של מי האצטדיון, של הפועל או מכבי? בטח שהפועל. ושתרדו ליגה? מי הספונסר, הפועל? ארציה. תל אביב. למה לא אלעל? למה אלעל? טוב, קבוצת לואו-קוסט. אתם רואים אוהד הפועל, אני רואה שילוב של מאיר איינשטיין ואלי אוחנה. האם מדובר באוהדת הכי שרופה של הפועל או ב... אמא של בילבי. הפועל תנצח? אולי. ומפלגת העבודה? מה זה? מה זה? ותחשוב מה יקרה שתפסידו בבחירות! יאללה ביטר, מה? מה זה הרייש הזאת? זה רייש של תימני. אבל לא יהודי. יהודי, יהודי. תראה את הבולבול. אתה אוהד הפועל תל אביב. אני רואה אוהד הפועל יפו. כיף חלק? אלחמדולילה. בבקשה. אתם רואים אלפי אוהדים של הפועל? אני רואה מנדט לאיימן עודה.